שון וייסמן חותם בוויאדוליד, החלוץ הישראלי הנהדר שלנו, קוצר את הפירות ומצטרף לליגה בסכום שמבחינתה של וויאדוליד הוא סכום עתק, זה הסכום הכי גבוה בהיסטוריה שלה, 4 מיליון יורו, היא עדיין לא שילמה יותר מ-3 מיליון יורו על אף שחקן, ואני חושב שזאת העברה נהדרת עבור שון, ואני מאוד מאוד שמח על העברה הזאת, ואני אסביר גם למה. הסיבה הראשונה, אני חושב ששון וייסמן הוא דוגמה והוא צריך להיות מראה לכל הכדורגל הישראלי שלנו. שון וייסמן קיבל הרבה מאוד ביקורת במהלך השנים שלו במכבי חיפה, אבל הוא שחקן שלאורך כל השנים עבד סופר קשה והמשיך לתת מעצמו את מעל ה-100%. ברגע שהוא יצא מישראל הוא רק פרח, ואני חושב שדווקא בישראל לא העריכו אותו מספיק אחרי שנדבקה עליו סטיגמת המחמיצן. והרבה פעמים יש לנו נטייה לעשות את זה בכדורגל הישראלי, לשים איזה שהם סטיגמות על שחקן מסוים, ומהסטיגמות האלו באמת קשה מאוד להשתחרר הרבה פעמים. עכשיו, למה אני חושב שבאמת העברה הזאת היא מצוינת עבור שון? וויאדוליד היא לא קבוצה שרגילה להיות בליגה, בוא נגיד, לאורך השנים, היא תמיד מתנדנדת בין הליגה השנייה לליגה הראשונה. אתם יכולים לראות כאן בדיוק את השנים שבהם הם שיחקו בליגה השנייה, הם היו, הם עכשיו שנתיים סיימו בליגה, לפני שנתיים הם סיימו מקום ה-16, שנה שעברה הם סיימו מקום ה-13, לפני כן היה להם 4 עונות שהם היו בליגה השנייה, אתם רואים, תמיד מזגזגים בין הליגה השנייה לליגה הראשונה. העניין עם וויאדוליד זה שבשנה שעברה היא הייתה הקבוצה השלישית מהסוף מבחינת כיבוש שערים, רק 32 שערי זכות ב-38 משחקים, וזה בדיוק המקום ששון צריך להיות בו, בגלל שזה המקום שבו יהיה לו את ההזדמנות וסומכים עליו בשביל שיביא את השערים, בשביל לספק את השערים. הוא כרגע מגיע כשחקן הכי יקר בהיסטוריה, משמע שיתנו לו לשחק הרבה הרבה יותר, משמע שהוא יקבל הרבה יותר הזדמנויות, הופך להיות שחקן מפתח, וזה מאוד מאוד חשוב. בטח שאתה משחק בליגה גדולה שהעיניים נשואות אליה, אתה יכול לפרוח, ובטח שמצפים ממך להרבה יותר מאשר כל שתם שחקן רגיל. שון וייסמן מקבל פה הזדמנות נהדרת. הוא בגיל 24, הוא עדיין, באמת יש לו כל השנים הטובות שלו עוד לפניו, והוא מגיע לליגה מהטופ 3 בעולם, עכשיו עם העזיבה הקרובה של מסי, אני לא בטוח אם היא הליגה הטובה בעולם, אבל הוא מגיע לליגה נהדרת שבה הוא יוכל להתפתח ולעלות מדרגה. אני חושב שהוא מתאים פיקס לכל ליגה מהגדולות שהוא ישחק בה, כי הוא שחקן של עבודה קשה, הוא שחקן של מסירות, של הרבה מאוד עבודה פיזית על המגרש, והוא קוצר את הפירות עם העברה הזאת. מעבר לזה, אני חושב שזה צריך להיות איזשהו סימן ואיזושהי אולי נורת הזרה אפילו בשביל הכדורגל שלנו. לא יכול להיות שאנחנו מתייגים שחקן מגיל כל כך צעיר בתור מחמיצן, ואני בטוח שכל האוהדים כאן יודעים על מה אני מדבר. מתייגים אותו בתור מחמיצן בכדורגל שלנו, והוא הולך לשנה אחת, שנה אחת לליגה האוסטרית, שובר סיעים, כובש בכמות היסטרית ועוזב לספרד. אם מישהו היה אומר לאוהדים בישראל ששון וייסמן לפני שנתיים או שלוש היה אומר להם ששון וייסמן ישחק בלליגה, ששון וייסמן יקנו אותו בתמורה ל-4 מיליון יורו, אני חושב שכולם היו חושבים שאנחנו עוזים. אז יש לנו כאן באמת איזושהי מראה על הכדורגל שלנו, שאנחנו צריכים הרבה פעמים לשים לב, לא לתאג שחקנים מהר מדי, לא להכליל אותם, יכול להיות, במיוחד שחקנים צעירים, שהרבה פעמים הלחץ יכול להגיע אליהם, בטח בקבוצות גדולות כמו מכבי חיפה שהוא שיחק בה, אבל גם בקבוצות, הוא שיחק בנתניה, הוא שיחק בקריית שמונה, הוא שיחק באקו, היה לו שנה באקו שהוא לא כבש בה אפילו שער אחד אם אני לא טועה. אז אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו לא באמת מתייגים שחקנים מוקדם מדי. אני אישית מאוד מאוד אוהב את העברה הזאת. אני חושב שמבחינת שון וייסמן, לעבור לוויאדוליד היה הרבה יותר טוב מאשר לעבור לטורקיה או לעבור לסלטיק, בגלל שהוא עובר פה ליגה הרבה יותר טובה, ובגלל שהוא מגיע בתור שחקן מפתח ישירות. אם הקבוצה השקיעה עליו את סכום השיא שלה עד היום, בתקופת הקורונה, אל תשכחו שזו תקופה כלכלית לא פשוטה, זה אומר שבונים עליו הרבה, וזה אומר שזה שחקן שיקבל את הדקות משחק, ואני מאוד מאוד מקווה שגם ידע לספק את הסחורה. יש לי תחושה אמיתית שכן, הוא מגיע במעמד אחר, הוא מגיע במעמד של שחקן שתופסים ממנו. בסוף שאנחנו יכולים ללמוד באמת על הכדורגל הישראלי, שאנחנו יכולים לספוג לעצמנו. באוסטריה משחקים כדורגל מאוד מאוד התקפי, כמות השערים שם היא כמעט 3.5 בממוצע למשחק, כדורגל מאוד התקפי, כל הקבוצות תמיד משחקות התקפי. בישראל משחקים מאוד מאוד הגנתי, וכמות השערים בעונות מסוימות אפילו הייתה פחות מ-2 בממוצע למשחק. שערים מספקים עניין, שערים גורמים לקבוצות באירופה להתעניין השחקנים שנמצאים כאן, כי זה נותן להם הרבה יותר מרחב. אם יש משחק פתוח ומשחק התקפי, זה נותן להם מרחב לפרוח, לשחק, באמת לתת
לתת מעצמם יותר, להראות הכישרון שלהם, הרבה יותר מאשר במשחק צפוף, זה הרבה הרבה יותר קשה, ואנחנו חייבים לדרוש מהקבוצות שלנו הרבה יותר משחק התקפי, זה משהו שאנחנו צריכים לשים לב לגבי הכדורגל שלנו, זה תהליך מאוד מאוד ארוך, אני מדבר על זה הרבה פעמים, אבל בכדורגל העולמי, אולי חוץ מאתלטיקו מדריד, אין אף קבוצה שבאמת מחבלת את עצמה שלא לפחות מנסה לשחק כדורגל התקפי בצורה כזאת או אחרת, או משחקת בונקר ומתלהבת מ-0-0 מכובד. אז חברים, מקווה שאהבתם, תנו לי לדעת בתגובות מה אתם חושבים, האם העברה הזאת טובה לשון או לא טובה לשון, ועד כאן הסרטון הזה, פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ עם מדרים חדשים כאן, ויאללה ביי.